אומרת הגמרא, כל קלה שהניה יפות אינה צריכה בדיקה. אתה רואה נשים, אתה רואה שהעיניים שלה כחולות, סגולות, ירוקות. ואתה רואה בחיים, אנחנו לפני 14 שנה הייתי בצד השני מעבר לגמרי של התורה, ואני ראיתי בחיים שלי נשים שהעיניים שלהם היו ממש יפות, כחולות, ירוקות, צבעים, השתבח שמו לעד. ואני לא זכור לי שהפסוק הזה בגמרא, המשפט הזה דומה למה שאני ראיתי. כי תראו מה כתוב כאן, כל קלה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. אם יש לה עיניים יפות, קנה אותה, קח אותה, תחתן אותה. מה, כמה ראינו בעולם הזה נשים עם עיניים יפות, עיניים בצבע יפה, עם עיניים בצורה יפה, שעשו טעויות, שהתנהגו ליפה, שמעדו, שפגמו, שחס ושלום פירקו בית, עם התנהגות לא יפה, עם חס ושלום, עם דיבור לא יפה. אבל מה אומרת הגמרא? כל קלה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. לא צריך לבדוק אותה. יש לה עיניים יפות? קח אותה. היום, כמה אנשים השתבח שמו לעד? אולמות אירועים מפוצצים. אנשים היום השתבח שמו לעד, סוגרים חתונה. השתבח שמו לעד, רק שיעור הצמחות בישראל, אמן. אומרת הגמרא, אתה רוצה לדעת איך בוחרים קלה? כל שעיניה יפות, לא צריך בדיקה. אל תבדוק מי אבא שלה, מי אמא שלה, אל תעשה בירורים, לא צריך לבדוק. למה? מספיק שעיניה יפות. כמה בחיים שלי ראיתי עיניים יפות ו... נפש מכוערת. חיור אחד גדול, ויש לה עיניים יפות. אומר המהרש"א, אומר לא על כך דיברה הגמרא שאמרה עיניה יפות, על הכוונה, על צורת העיניים וצבע. אלא אומר המהרש"א, וככה מסביר רבי אהרון רטה, אומר, קלה שהעיניים שלה יפות, מה זה יפה? קדוש. איך אני יודע? כל יהודי שתכנס אליו הביתה, אתה תראה שאם יש לו תמונות על הקיר, יש לו תמונות לא של אנשים יפים. כשאתה נכנס הביתה ואתה רואה תמונה של אדם זקן, בן 90, כולו קמטי, מקופל, זקן, ככה, נפול, שמו בבסלי, זה דבר יפה? זה יכול להיות שחקן בהוליווד? לא, נכון, למה? כביכול הוא לא איזה, נכון? אבל מה הוא קדוש? אתה נכנס לגוי עם הביתה, מה הפרצופים שיש שם? ג'וני דף, נכון, ברד פיט, ברד בלי פיט, נכון? מה הפרצופים שלהם? יפים. אצלנו מה הפרצופים? קדושים, כי אצלהם יפה הוא קדוש. אצל היהודים קדוש הוא יפה. אתה נכנס לגוי הביתה, אתה אומר לו, what is this, is a picture? Oh, oh, עושה לך, you crazy? אתה crazy, אתה מבין. עושה לך, you know what is this? No, what is this? This is Van Gogh. אתה אומר לו, באיזה טעם? Excuse me? אתה אומר לו, טעם, טעם, מלון, אננס, אומר לו, ואן גוך, 7 מיליון דולר, מקדמה. נו, מה יש בתמונה, באמא שלך? פרח, חמנייה. 7 מיליון דולר. או, it's beautiful, amazing. רגע לפני דום לב, אמן. מה יפה אצלו? מה קדוש אצלו? יפה. הוא שם לך תמונה של איזה סרט בהוליווד, סופרמן באמצע, לא יודע מה שם, לא יודע מה, הוא אומר לך, זה אצלו קדוש, למה זה יפה? אצלנו מה יפה? קדוש. אתה נכנס אליהם, אלא אתה רואה תמונות של כל מיני נופים, אה? הוא עושה תמונות של איזה נוף, אצלנו איזה נוף יש? אצלנו יש תמונה של קיר על הקיר. אין כמעט יהודי שבבית שלו על הקיר, אין תמונה של הקיר של הכותל. תגיד לי, נראה לך הגיוני שאתה נכנס לגוי הביתה ואתה רואה תמונה של אבנים על הקיר? אין דבר כזה. הוא יגיד לך, מה זה? מה, יש לי קיר, למה עוד קיר? למה ליהודי יש קיר על הקיר? כי אצלנו קדוש יפה, אצלם יפה קדוש. אומרת הגמרא,
כל שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. מה זה יפה בעם היהודי קדוש? עם העיניים של הקדושות, לא צריך לבדוק אותה, כך אותה. אם יש את העיניים נקיות, היא קדושה. אם היא קדושה, היא הכי יפה. ואם היא יפה, שלך. פחדתי שאחרי השיעור יבוא יגיד לי, רבנו הבת זוג שלי עם עיניים כחולות, תכלת, ים. זה אומר שלהציע לנישואים היום בלילה, לא מפגר. זה אומר שלהסתכל כמה היא שומרת על התכלת ים. בסדר צדיק? למה? איך בודקים אישה? פחן עיניה ותאמר לי אשר תדע בתוך עיניה אשר ראית. פחן עיניה, תבחן את העיניים שלה, תגידי מה יש לה בתוך העיניים, מה היא מסתכלת? גיא, פינס? עם כיסוי ראש רואה גיא פינס? זאתי חילוניה עם כיסוי. היא אוהבת לראות ערוץ הבידור. מי התחתן, מי התגרש, מי, מה, כמה, ברנג'ה? זאת האישה שאתה חולה בראש, אתה תקשיב טוב, אתה מסכן עם תעודה. זה מה שאשתך כל היום רואה. כן, זה מה שאשתך, זה חילוניה, יש לה כיסוי והיא חילוניה. אישה צדקנית, רואה גיא פינס, מטר ושייבה, גובה של אמן הרשע. הוא לא רואה זכוכית, נכנס שבר את האף. אימח שימו, שונא תורה ויהדות. לא מזרע ישראל, התמה הקטן הזה, המני. חבר של ליבר, המן. זה מה שאת רואה. יושבת, רואה לי, מה קרה לך? יש לי איזה בחור, אומר לי רבנו, אני איבדתי את אשתי לחודש. תראה, מה שאת אומרת, מה קרה? אין, יש עכשיו מונדיאל בקטר. אמרתי לו, זה אמור להיות הפוך, אומר איזה הפוך, רבנו, יש שחקן, אשתי חולה עליו, חולה עליו. איך שאמר לי, חולה עליו, אמרתי, מסכן. היא עוקבת אחריו, זה מונדיאל אחרון שלו, מי זה? רונלדו. אמרתי לו, תגיד, יש לך בן, קוראים לו קריסטיאנו? איפה תגיע? אומרת הגמרא, אתה רוצה שאני אגיד לך עם מי להתחתן? איך לבחור אישה? אומרת הגמרא, כל קלה שעיניה יפות, אינה צריכה בדיקה. איך בודקים אישה? כמה היא שומרת על העיניים שלה? מה היא רואה בעיניים שלה? כמה העיניים שלה שמורות, אומרת הגמרא, בדושה.